שצריך, באגפים 120 איש, 30 יהודים, מתוכם 90 אינדיאנים. כל מה שצריך עושים. סבלתי עולם בבתי סוהר, סבלתי עולם. יש אחד בא למאסר, יושב בבית כנסת, מקלחת שירותים, טלפון, בית כנסת, מקלחת שירותים, המאסר עובר, אין לו בעיה, אין כלום, שום דבר. לקחו לו, לקחו, הכל נגמר. אני הייתי דומיננטי, אני הייתי אחראי בית כנסת בכל מקום בארץ, אין בתי סוהר שלא היינו בארץ, שלא נדע לעולם, בתלמון, בסגור, בהפרדות, בשטה, ברימונים, בעדרים, באשל, באלה, בקדר, איפה לא הייתי? אין לא מחזיק מעמד, לא יכולים להחזיק אותי באגף 3 חודש, 4 חודש, הופך את כל הבית סוהר. השתבח הבורא בכל העולמות. השתבח הבורא בכל העולמות, חיים קשים ביותר. תודה לבורא עולם, עברנו חיים קשים ביותר, 10 שנים תרמתי לשב"ס. זה נשמע בקטנה, זה מאסר עולם, זה חפשה שלא נדע בתי סוהר לעולם. והאינדיאנים הם עושים את המאסר מכופל, כפול קופל, על פי כמה וכמה. כי זה כל הזמן, מי שיש לו קצת ככה את המקום שלו, אז החיים הם לא חיים שם, וזה לא פשוט, וגם מפקירים שם, והבחורים טובים, אל תעמוד איתו, לא תעמוד איתו, כן תעמוד איתו, אל תעמוד איתו, שיקח את התיק, יצא מהאגף. למה ירד מהאגף? מה, עומד מדינה? למה ירד מהאגף? וואלה, עומד איתו, השתבח הבורא בכל העולמות. היום שלח לי הודעה, בחור טוב, הוא אומר לי, אתה מכיר את פלוני? כאילו הוא ככה רצה להגיד לי שהוא בחור טוב והכל טוב וזה. ופלוני הפקיר אותי באגף 9, ברימונים. 12 ערבים, אנחנו 2 יהודים, אני ועוד בחור. 12 ערבים, דקירות, קרעים, השתבח שמו בורא עולם. הקדוש ברוך הוא שומר עליי בגלל רק זכות שמירת הברית. רק שמירת הברית, השתבח הבורא בכל העולמות. כולם הפקירו אותנו. כל הבחורים הטובים שהיו שם, הוא נכנס לקפל כביסה, הוא ירד לשירותים, הוא נכנס למקלחת, הוא יצא לחצר. עזבו אותנו 12 אינדיאנים. 7-8 ערבים, השתבח הבורא בכל העולמות. כולם מחבלים. השתבח הבורא בכל העולמות. מעלה אותי קצין מודיעין למעלה, אומר לי, תקשיב טוב. אני לא יודע, אמרו לי שאתה רב, אני לא יודע איזה רב אתה. לא יודע איזה רב. סובב לי את המצלם, אומר לי, תקשיב טוב. אם אני לא מאבד חברים בדובדבן, הוא יוצא סיירת דובדבן, שהתפרקו לו חברים. הוא אומר לי, אם אני מעלה את התיקים האלה למעלה ואני פותח התיקים, אתה לא יוצא מהבית סוהר, אתה יודע. אמרתי לו, השם מלך, לאלוקים פתרונים. יוצא, לא יוצא, אני לא יודע כלום. אני יודע, מן דנתיר עוד ברית קודש, קודש הבריחו נעתיר לי. זה מה שאני יודע, פסוק מהזוהר, זהו. זה פסוק של הזוהר הקדוש. הולך איתו בתוך הקירות, בתוך כל העולם הולך איתו, וזה כמו לבה שיורדת והיא שורפת נחשים ועקרבים, ככה זה הפסוק הזה. תזכרו את הדיבור הזה של רשב"י, מי שיהיה גברי, וישמור עליו הוא יראה ניסים, זה לא חוכמה ליפול. ליפול, יש ים ליפול. איך אמר לי מי שאומר לי, הרב, כל לילה אני שולח ים הודעות בפייסבוק. ים הודעות! שולח ל-60, 70, 80. אני גומר את הלילה כל יום 3, 4, 5 בנות. נראה קצת טוב וכולי. הולך פה, הולך שם ונופל. אמרתי לו, אחי יקר, נו תיקח את עצמך בידיים בקרוב. תדע שאתה הולך לחבק טיל